את יוסי דורה, והנה השוויון של ביתר ירושלים, 1-1. ז'ונס הוא החובש. אנחנו, אל תדאגו, אנחנו נראה איזה ביתר ירושלים חוזרת למשחק הזה. זה שער עצמי, אנחנו חוזרים שוב, דסה מגביע. זה נראה כמו שער עצמי, של רועש. כן, של רועש. אף שחקן של ביתר לא נוגע בכדור. זהו, שני שחקנים, רועש וקורש קופצים לכדור. קורש הוא מומחה בהפקעות. כן. רועש וקורש מפריעים אחד לשני. אושרי רועש כובש שער עצמי. ביתר ירושלים חוזרת על המשחק הזה, שוויון אחד, והשער הזה נכבש כשהפועל חיפה ב10 שחקנים בעקבות הפציעה של יוסי דורה.